שלום לכולם, כאן דניאל פרטיץ', זאת צפני פרקול פרק של Don't Starve. דרך מאוד מאוד מוצלחת להתחיל את הפרק עם רוק לובסטר שיושב לנו באמצע הבסיס. אוקיי, אז בפרק הקודם סיימנו קצת במתח, בגלל ש ממש ממש בסוף הפרק כמעט מתתי, ו כמו שאתם רואים, אני לא באמת מתתי, אבל זה, אני הייתי ממש קרוב למות. אני שרדתי על כלום חיים בערך. על משהו כמו 50 חיים. Oh God, ו אז עזבו אותי, עזבו, לך, לך. צפרדים מסריחים. אוקיי, אז אני, כמו המפגר שאני, הפסקתי לצלם מרוב הפאניקה, אבל הגעתי לבסיס, לפה איפה שיש אור, בזמן, והצלחתי לשרוד. ומאז מה שעשיתי, אספתי קצת לייט בולבס, שאנחנו יכולים פשוט לשים על הרצפה, ואז זה, קודם כל זה מהיר. ואז אנחנו יכולים גם להשתמש בזה בשביל לעשות פיול למיינר האט שלנו, שזה די טוב אם מתחשבים בעובדה שאנחנו די צריכים את המיינר האט הזה. בכל מקרה, אנחנו צריכים, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים קרוקפוט. זה קצת בעייתי. טוב, בכל מקרה, נראה לי שמה שנעשה הפעם זה נלך פאק, אנחנו צריכים אוכל אבל דחוף. טוב, יודעים מה? אני עכשיו, במקום לצאת עכשיו, ללכת להביא אוכל ולשעמם אתכם בכל הדברים שכבר ראיתם, אני אלך, אני אביא אוכל, אני אביא עוד דברים שאנחנו, ואני רוקן את האינבנטורי שאנחנו לא צריכים, ואז אני אחזור למערות, ואז אנחנו נמשיך הלאה. אוקיי, הלכתי, הבאתי דברים, הבאתי קצת meatballs, פרוגלג, זה לא קשורים לכלום. עכשיו רציתי להראות לכם את הקטע הזה של ה רוק לובסטר. אז מה שקורה כשאנחנו מביאים לו אבנים, הוא מתנהג כמו חזיר, ואז הוא בעצם לנטרן פה, ואז הוא בעצם עוקב אחרינו, ואם תוקפים אותנו אז הוא תוקף את מי שתוקף אותנו. אוקיי, אוה גאד, פאקינג סורי שכונה ספיידרס. לא, זה צ'סטר חולים. אוה גאד, אוקיי, צ'סטר רוץ, רוץ צ'סטר. רוק לובסטר, עזור! תעזור לרוק לובסטר. וואו, את איכשהו תוקף, זה פשוט נראה כל כך, נראה כל כך, כל כך מסיבי. תראו אותו, כזה בנדס! אה, נו! לא. פליז. פליז, זה לא מה שאני צריך את הרגע. למה אתם עושים לי את הדברים האלה? אני לא כזה אדם גרוע, נכון? למה? אוה גאד, הרוק לובסטר הולך לחגוג עם כל האבנים האלה עכשיו מסביב. תמות. אוקיי. יופי, עכשיו גם קיבלנו בסיס של ספיידרס. בואו נאכל את זה, כי אנחנו אוה גאד, הסניטי שלנו קצת יורד. לא, אני לא רוצה לשתול את זה. אני רוצה, אנחנו לא צריכים, פשוט נזרוק את הפלינט פה, כי אני די בטוח שפלינט זה לא הכרחי בשבילנו כרגע. איפה הרוק לובסטר? רוק לובסטר? רוק לובסטר? איפה הוא הולך? סליחה, אני הבאתי לך כל כך הרבה אבנים שאין לך זכות ללכת ממני עכשיו. בואי נא. חצוף. בדיוק. My shell is nicer. כן. That's right, bitch! אוקיי. אני לא יודע למה נחרתי. פשוט, עזבו. בכל מקרה, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים קודם כל לזרוק את הסיד כזה לתוך איזשהו צ'סט. אני לא יודע. את המונסטר מיט נכניס לבינתיים במקרר.
נכניס לבינתיים במקרר, אני לא... טוב, עזבו, אני פשוט אוותר. אני אסותם את הפה, אני אתן לצ'סטר לעשות את הדיבורים מעכשיו. צ'סטר? צ'סטר. טוב, צ'סטר לא רוצה. בואו נלך לפה. כי... אני די בטוח שעדיין לא הייתי פה. בביום הזה. ומפה הרוק לובסטר הגיע. כאילו הלכתי קצת למטה בשביל לראות אם יש פה עוד רוק לובסטרס, אבל לא, לא מצאתי. זה סטלגמייטס. רוק וויד רוקס. סתם אבן רגילה, אוקיי. לא משהו קריטי. סטלגמייטס. מה זה הביום הזה? הוא נראה קצת מוזר. או, גולד. רידס. לאסוף אותם. הביום הזה נראה קצת מוזר. וואו, מה זה? אתם רואים את זה? וואו. אוקיי, אנחנו לא הולכים לפה. נראה ממש מפחיד, הרוק לובסטר. בקושי עומד בקצב, כל כך איטי. איזה שמן. טוב, אז בואו נלך... זה נראה כאילו פה יש משהו מעניין. גולד. היי, מה זה? מה, יש פה מרבל סוט? מה? אוקיי, אני לא הולך להתלונן. תראו את הרוק לובסטר מאחורה. לא יודע מה לעשות. שיינינג גרין. That is one large carrot. אתה צודק, ידידי. Oh god, זה וילג' של ארנבים. לא, יש עליי בשר. לא. עשיתי את הטעות הזאת לפני, אני לא הולך לעשות אותה עוד פעם. וואו. משטרי. אני רוצה את זה. אני לא יודע אם זה יעזור לי, או שזה... אם זה סתם, אבל אני רוצה את זה. לא... זה לא עזר לי. אה... זה נשמע כאילו יש פה קרב בין הכבישים והארנבים. אני מבין איפה. לא. שם. רגע, למה אני משתמש בקרוב כשיש לי טורץ' עליי? זה היה כאילו פה יש קצת אור. מגניב. כאילו עוד אזור בטוח כזה, אוקיי. וואי, אני אוהב את האייקונים של הבתים במינימאפ. של ה... איגואנו. מה זה? איגואנה? אני לא יודע. מה נזרוק? מה נזרוק? אוה גאד. אוה גאד. אוקיי. וואו. זה הרבה מאוד נייטמר פיול. אוקיי, אני רוצה לקחת את זה בגלל שנייטמר פיול זה. בכל זאת זה די נדיר, סלש קשה להשיג, סלש שתיהם. וכאילו זה אף פעם לא רע. תכלס. זה נהיה כמו חרב של לבן. אבל אם יש חרא זה אומר שמשהו משאיר את החרא הזה ואנחנו לא באמת רוצים להתעסק עם זה. אוקיי, עכשיו הביומס האלה נראים כבר כאילו כמו ביומס מהעולם הרגיל. אוה גאד, גם יש פה את הטנטקלס מהעולם הרגיל. יש פה כבישים גם. וואי זה גדול. אוקיי, רק כביש אחד. אולי הייתי צריך ללבוש את המרבל סוט שלי קודם, אבל... זה בסדר, כנראה. אוקיי, מצוין. אין לי מקום. מה הלך פה? אוה גאד, אני רואה את הטנטקל. הרוק לובסטר נלחם ב... מה? הוא הפך לאבן. אוקיי, אז זה מה שהרוק לובסטר עושים כשהם לא בטוחים שהם יכולים לנצח. הם פשוט הופכים לדבר הזה. לסוג של אבן, ואז... אוה גאד, עוד רעידת אדמה. הם הופכים לסוג של אבן, ואז לפי מה שאני זוכר זה בערך... זה שומר עליהם בערך 95% מהדמג' שהם מקבלים, אז זה כאילו הופך אותם לדי
בוסי, אפשר להגיד. אבל הוא פשוט לא מפסיק, אז נראה לי שאני אעזור לו. אה, אתה תקל אותו, אתה תקל אותו. מגניב, אוקיי. אה, פרי טנטקל סטרייק. ייי. תיבד. עזרתי לך. ככה זה... או גאד, לא. אה, רוק לובסטר מגיע. אוקיי. לא! עזוב את צ'סטר. הוא הולך להרוג את צ'סטר. צ'סטר, זוז! הם אדירים. צ'סטרים, מפגר. היית יכול למות שם. או גאד, הנה, התחיל לשאוף את האבנים עוד פעם. אוקיי, אנחנו צריכים לשים קצת דברים בתוך צ'סטר בגלל ש... פשוט אין עליי מקום יותר. למה צ'סטר קח את זה וקח את... או, ניתן לו. קח את האבנים, צ'סטר. למה לא? אני הולך לאסוף את כל הרידס האלה בגלל שאני כל כך צריך רידס בעולם של למעלה. אני שומע את הימים עוברים, אבל אני לא רואה את הזמן, אז כאילו קצת מוזר לי. או, מה זה? כמו תולעים שם, לא הולך להתעסק איתם. אולי זה בגלל שהסניטי שלי יורד. או גאד, אנחנו כבר... אוקיי, כל הדברים מתחילים להיות כזה... אוקיי, אנחנו הולכים... גאד, יש... זה בגלל שיש עליו בשר. לא... טוב, צריך להרוג אותם. לא, צ'סטר. צ'סטר, פשוט זוז מהדרך. צ'סטר! צ'סטר! צ'סטר, לא! זוז, תמות. אוקיי, גם אתה תמות. כולכם תמות. תמרי שרב בקשר לארנבים האלה, כי כל מה שהם בתכלס עושים זה פשוט להגן על חברים שלהם, בעלי הבשר. כאילו, הם סוג של... תאר לעצמי שהם... עם איך שהם מתנהגים לזה, הם כאילו... לא אוכלים בשר, אבל... עוד טנטקל ספייק. טוב, אנחנו מסודרים מבחינת טנטקל ספייקס, אבל מה שכן, אנחנו חייבים ללכת לישון, כי פשוט זה לא בסדר. לא. הוא כבר אכל את זה מאוחר מדי. טוב. צ'סטר, קח את המוסטר מיט הזה. תודה רבה. מושג מה זה, אבל... עכשיו כשאין עליי בשר, אני יכול להסתובב איתם, נראה לי. לא? היי. היי, או גאד, הכל. הכל פשוט. אוף, ווזי. ווזי. אוקיי, אנחנו צריכים דחוף לישון. או ש... אם לא לישון, אז לפחות... לאסוף פרחים, או לא יודע. אני חושב שלישון, אבל זה הפתרון הכי פשוט לבעיות שאנחנו סובלים מהם ברגע זה. צ'סטר, בואי נא. צ'סטר. תביא לי את הבשר. איזה זבל. יש כל כך הרבה פאקינג טנטקל ספייקס. אבל מה שכן שלנו על 1%, אז... אני חושב שזה לא רע שחידשנו קצת את האספקת טנטקל ספייקס שלנו. ואת בסיסי הכבישים שלנו, כי זה ממש לא רע שיש לנו עוד כמה. בואו נוריד את הכובע כדי שלא נבזבז, או גאד. אוקיי, לא משנה, בואו נשים את הכובע. או שבעצם, בואו ניקח בורדס. איך נדליק את האש. אז בואו נלך לישון. אנחנו צריכים למלות קצת סניטי. אוקיי, יופי. אני חושב שנדליק את האש עוד פעם, בגלל שכאילו זה לא מפריע לנו. בואו נלך לישון. רוק לובסטר, רוק לובסטר. מי שמכיר את השיר, מי שאוהב פמילי גיא, אני מבין. אין מקום לכל הפורטס האלה. מה אני עושה עם כל הדברים האלה? צ'סטר! סטור, הנה, אוקיי. עכשיו, בלוג זה אלה תביא לי. את האבנים האלה גם תביא לי, ואת המפיול הזה גם תביא לי. אז מה שנעשה, נכניס את הלוג האלה לפה. למה זה כאן? הכל כל כך לא מסודר, הכל כל כך לא מאורגנים, זה כל כך
יופי, כל לוגס, צ'סטים נפרדים, סתם ככה. את הלייט בלט נכניס למקרר, בגלל ש... למה לא? את כל המונסטר מיט הזה של שנותר מסטק שלו, אנחנו צריכים להכניס לאיזשהו צ'סט כדי שירכב ויהפוך ל... לדלק. מי אמר מאדר? אה, אוקיי. מגניב. כשמדברים עם סיינס משין, WX78 אומר... WX78, פאק, שחררתי את השם שלו. אני אכזבה לאנושות, אוקיי. טוב. אני ממש רוצה לשבור את האחוז אחד של הדבר הזה. אז אני פשוט אתקוף את הצפרדע וילך. ו... היי, רוק לובסטר, תעזור לי! זבל. פאק, וכל השאר על צ'סטר. אוקיי, אני חושב שאנחנו... אה, גאד, הוא מתחיל לגנוב ממני דברים. תביא לי את זה. די לגנוב ממני דברים! צפרדעים זה דבר כל כך מעצבן. פשוט גנב לי את כל האינבנטורי. טוב, איפה אני אשים את החתום? תשמור את החרא על צ'סטר. סטייר צ'סטר. שוברים עליו את כל החרא. אוקיי, בואו. אוה גאד. אנחנו צריכים עוד הרבה לייט בולבס. ואני לא יודע אם הם כאילו, אחרי שאני אוסף אותם הם חוזרים לגדול. אני יכול לישון? לא. אוי, נו באמת. נו, והוא גנב לי את הטנטקל סטרייק. ואת הכובע. ו... למה הוא הולך על ה... הוא הולך לפי הסדר של האינבנטורי, הבנתי. אוקיי. אוקיי, אז ככה. אנחנו הולכים לעשות שינוי באינבנטורי שלנו. לשמור את הדברים שאנחנו הכי פחות צריכים. עלינו. ככה, אוקיי. אז הטנטקל ספייק צריך להיות פה. אז ככה, אוקיי. יופי. אני חייב לשמור את זה עליי. טוב, לא משנה, פשוט אנחנו נאסוף עכשיו קצת במלא. צריכים לאכול, אז מי תסתיו. אוקיי. ובואו נלך לנאסוף עוד קצת. עכשיו בואו נבדוק אם הם... אני די בטוח שהם יחזרו. בואו נאסוף את כל אלה. כי אנחנו צריכים עוד. אם הם לא גודלים זה יהיה קצת עצוב. זה נראה קצת שונה מאחרים. אני די בטוח שהרגע תלשתי את כל האור שהיה לנו פה. אבל זה לא משנה. כי אנחנו אנשים ולא אכפת לנו מהטבע, מסתבר. עוד רעידת אדמה. Shaking Earth Detected, תודה באמת על המידע הזה. Oh God. לא. זה מגע בצ'סטר. לא. לא. צ'סטר, תיזהר. תפסיק לזוז, צ'סטר. זה מסוכן לעמוד במקום ככה. אוקיי. נאכיל אותו בקצת אבנים כדי שימשיך לעקוב אחרינו. טאננן. אני אוהב את הקול שזה עושה כשאנחנו מביאים לו אבנים. או שמביאים בשר לחזירים, שתיהם. אוקיי, את האבנים האלה נשים בצ'סט, כי אנחנו לא צריכים אותם כרגע. לא, זה בצ'סט הזה. נאסוף את הדשא הזה. למה לא? אנחנו צריכים לישון עוד פעם. כי הסניטי שלנו פשוט יורד ממש מהר במערות. אני לא יודע אם זה משהו שקשור למערות. אוה גאד, הייתי צריך להוריד את זה כשהלכתי לישון. טוב, אוה, מרבל. נחמד, נראה לי שזה נפל בארת'קווייק. אני לא יודע לאן ללכת פה יותר. עוד מרבל סוט. מה זה? נראה לי המרבל סוטס גם נופלים בארת'קווייק. כי פשוט... בביום הזה היו עכשיו שתי מרבל סוטס. ו... אני יודע שאני מטומטם, אבל אם יש משהו שאני יודע, זה שמרבל סוטס לא מופיעים סתם ככה.
חשבתי לרגע שהוא הולך לתקוף אותי. הוא לא, נכון? מקווה שלא. אוקיי, בוא נכניס את זה לפה. ואת זה למקרר. ואת זה גם לפה. ואת זה נוריד בלי שאור עכשיו, אז אנחנו לא באמת צריכים את זה. עכשיו נכניס לפה. וזה נעשה קוויפ. ולכובע הזה. ולמה? יש לנו סידס? אמור להיות לנו סידס. אין לנו סידס. הייתי צריך להביא סידס כשהלכתי למעלה. טוב, נראה לי שאנחנו עכשיו נלך למעלה בעצם. לא יודע אם הרוק לובסטר יעקוב אחרינו בעצם. בואו נבדוק את זה. טוב, אז בואו ניקח את מה שאנחנו צריכים מהצ'סטים האלה. אני חושב שאת הסילק אנחנו לא נצטרך פה. את הברי בוש הזה אנחנו נצטרך פה, אבל לא כרגע. כי כרגע אין לנו פה קאקי. אבנים וכל זה אנחנו לא צריכים. לא... זה אולי נצטרך, אז ניקח את זה. Nightmare Fuel, פה אנחנו בטוח לא צריכים. Healing Salve. את זה ניקח עלינו כי זה יכול להיות שימושי. Reeds אנחנו צריכים. צפרדם. תמותי. תמותי. למה? תודה באמת שהיא מתה. אני חושב שצפרדים זה המוב הכי מציק במשחק. רשמית, דניאל אפרובס. את האוכל הזה נשאיר פה בגלל שיש לנו מספיק אוכל למעלה. אני לא חושב שאנחנו... זה כאילו יהיה קריטי מדי אם נשאיר את זה פה. או שזה יהיה יותר מדי גרוע. ניקח את זה. זה כמו של צ'סטר. שאנחנו אולי לא נצטרך לקחת איתנו. את המונסטר מיט נשאיר פה בתכלס בגלל שאנחנו גם ככה צריכים שיהיה לנו פה... פאקינג, איך קוראים לזה? דשן לברי בוש הזה שנשתול אחר כך, וברגע שהמונסטר מיט הזה יתקלקל יהיה לנו עוד דשן. הוא יהפוך לדשן. חבל, תודה. למה זה לא... אגב, זאבים. טוב, אנחנו צריכים לרוץ הביתה. ואנחנו קופים למוות. צ'סטר! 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 למה אתה נוטש אותי? צ'סטר, בוא הנה! צ'סטר! אומייגד, צ'סטר נטש אותנו. צ'סטר! למה הוא נטש אותנו? לאן הוא הולך? צ'סטר! תראו אותו, את הזבל! בוא הנה! או גאד, הם... או גאד, הם פה. הם פה. למה אנחנו עדיין קופים? אנחנו לובשים עלינו את כל, את כל הדברים שלנו. ואו גאד, הם כל כך הרבה. תגנו עליי! סטינקר טורס. או גאד, אנחנו קופים למוות. אנחנו צריכים בורדס, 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 בורדס. בורדס, בורדס. להדליק את האש, להדליק את האש. אומייגאד. אוקיי, זה... זה היה קצת מותח. ואומייגאד, הוא אשכרה בא איתנו. רוק לובסטר פה. איזה חמוד הוא. אני חושב שחרבנתי במכנסיים מהלחץ. אני חושב בכללי פשוט חרבנתי במכנסיים. טוב, זה היה... זה היה... זה היה... כן. אין לי מה להגיד. איפה צ'סטר הזבל הזה? כן, תהרגו אותנו. זבל. אוקיי. די בטוח שהחורף עומד להיגמר עכשיו. רגע, בואו נשים את כל מה שאנחנו לא באמת צריכים בצ'סטים האלה על צ'סטר. ואה, קאד.
כל כך הרבה אוכל. זה פה הילינג סל, ואנחנו צריכים עלינו בגלל שזה מלא חיים. סילק אנחנו לא צריכים כרגע, אבל אנחנו כן נצטרך אותו בעתיד. את הספיידר אגז אני אשאיר בינתיים עליי. מה זה היה הכל הזה? שמעתם את זה, נכון? זה לא הייתי רק אני. מה זה? זה מגיע, זה נשמע כאילו זה מגיע מפה, אבל אני לא... Warning large attacker coming. מה? אוקיי, אני חושב שנעשה את זה כבר בפרק הבא, בגלל שאני לא... ביי.